שלום, קוראים לי טל, מחברת ברנסווי. יש לנו מערכת CIS ופריוריטי. עשינו התאמה בשתי המערכות. אנחנו יכולים להגדיר רכיבים בפריוריטי, לפתוח מקטים, להגדיר משפחת מוצר, ספק, value, footprint, data sheets, מקט יצרן, תחליפים לאותו מוצר. אחרי שפתחנו מכת במערכת, על ידי לחיצה על מקש Z או Place Database Part, אנחנו יכולים להיכנס ולראות את כל הרכיבים שמוגדרים בפריוריטי, לבחור רכיב, לראות את התחליפים לאותו רכיב, סימבול, footprint, data sheets, וכמובן למקם אותו בסכמה. לרכיבים שמוגדר להם PSPICE model, ניתן גם לראות שהמערכת תומכת גם בזה. אחרי שסיימנו סכמטיקס, ניתן לייצר בום. הבום יכיל את כל החלקים התחליפיים למוצרים שהוגדרו כאלה.